אוקיי, אז מה קורה אנשים? כאן דה סילבר, ואנחנו בסרטון ראשון בערוץ, שזה גם סרטון סקייוורס, כמו שאתם רואים. אוקיי, אז הערוץ יהיה על סקייוורס, בעיקר מיינקראפט, כן? סקייוורס, בדלן PvP, ועוד מיני משחקים במיינקראפט. אוקיי. וכן, זה גם פרק סקייוורס ראשון, אם אתם לא רואים אז תראו, כן, אתם רואים. תראו את הסקין הסקסי שלי. אוקיי, אז אני אלך למיד, אני חושב. אוקיי, ובינתיים אין באנר לערוץ. אז אתם יודעים. וגם אין תמונת פרופיל, אז אני... וואי, לא יודע מה יש להם. אוקיי, אז... באינסטגרם שלי קצת לאגים. בקרוב יהיה לי תמונת פרופיל ובאנר, אל תדאגו. טוב, אוקיי. בוא נמשיך שם. מצטער אם יש תמונת פרופיל, מה תמונת פרופיל? מה הסרטון לא מושקעת, אני מצטער. הם עושים להפיל אותי, זה מה הם סרטים? נפלתי, לא, אבל עוד שנפלתי מעצמי, what the fuck. אוקיי. אני מצטער אם יש לי לאגים. קלינאפ. קיוס. לא, הצלחתי לקייס לו והצלחתי לעשות קלינאפ. יש לי אנדר פרל. לא בניתי מקודם. איזה לולול. אוקיי, רק שלושתנו. נעשה את זה בלי להתמהמה. פאקינג לוחצים. ג'י. מקווה שנהנתם. תנו לייק וסאב אם אהבתם, כן? ואם גם לא אהבתם, אתם יודעים. אוקיי, אז אני הייתי לי דה סילבר. מקווה שתהנו מהערוץ שלי. נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.